לידם, שימו לב, יש לידם שני רימוני עשן, בוא לגשת לנחיתה. קיבל שני רימונים. שני רימונים פתוחים, מה מתחת אני אבדה? יש למתחת, הרימונים יסתירו לך את הצפוני. אתה תראה את זה, בדיוק בדיוק בנוצדיק. אנחנו שני פצועים, אחד פצוע לא בהכרה, חור בכתף, קיבל דם. פצוע שני בהכרה יציב עם רסיסים בגפיים, האם קיבלת? קיבלתי את מצב הפצועים, אתם מוכנים לכניסה, לא יוודא. יובי, אנחנו מוכנים כניסה שלך בינינו לבין הים. זהו, אבק, אבק, על האשן השוחק, שני טוב על כאן דולבים. עולה אבק, קיבלתי. קשר עין. סנאפ נקי. קשר עין. כאן כאן דולפין. יורד. F2, F2. שלב. רשאי, רשאי. תקר. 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 תק